ההיסטוריון הגרמני המפורסם סבסטיאן הפנר כתב ביוגרפיה שלמה על היטלר יימח שמו. והשם של הספר החידה האיומה ופשרה. החידה האיומה ופשרה. וישאל השואל, מה כאן החידה? מה החידה המיוחדת? אז אני אציג את זה רק בכמה מילים. הנושא שהיום אנחנו נתמודד איתו הוא גישה חדשה להבין כמה קשיים היסטוריים שיש כאן והבנה מזווית ראייה חדשה. הוא כותב ככה, בנעוריו הוא היה מן הכושלים, לא סיים את לימודיו בבית ספר ריאלי, היטלר. נכשל בבחינות הכניסה לאקדמיה לאומנות. למן השנה ה-18 ועד לשנת ה-20 לחייו בילה את ימיו בווינה, אחר כך במינכן, בלא מקצוע, בלא שאיפה למקצוע. התקיים קיום של מקבל קצבה צעיר ואיש בוהמה, דמי אבטלה מה שקורה. קצבת היתום שלו ופדיונו מתמונות שהצליח למכור מזמן לזמן, פרנסו אותו בדוחק. שפרצה מלחמת העולם הראשונה ל-1914, התנדב לקורפוס הבווארי. עכשיו היו 4 שנות שירות בחזית, אבל בהיעדר סגולות מנהיגות, לא עלה למעלה בדרגת טוראי. זאת אומרת, לא קיבלו אותו לקורס מקים, בגלל שהוא חסר כושר מנהיגות. אחרי המלחמה שסופה עבר עליו ביותו פגוע גז. אתם יודעים, מלחמת הרמלם הראשונה השתמשו בגזים והוא נפגע מגזים. אז הוא שכב בבית חולים צבאי בגרמניה. גם עכשיו לא היו לו סיכויים לשום עבודה ולא חיפש, והוא כבר בן 30. בגיל זה הצטרף ב-1919 למפלגה ימנית קיצוני קטנה. היטלר חי מ-20 באפריל 1889 עד 30 באפריל 1945. היינו, 56 שנה בדיוק. פחות מאורך חייו הנורמלי של אדם. דומה שבין 30 השנים הראשונות ובין 26 השנים שלכם רובץ ניגוד אין פשר. אלה שני בני אדם שונים. 30 שנה לא יוצלח אלמוני, אין עבודה, אין פרנסה, אין עיסוק, אין כלום. איזה אדם אנונימי חסר אמביציה. אחר כך, כמעט מיד, מנהיג פוליטי מקומי, אדם שכל מדינות העולם סובבות עליו, כיצד ליישב סתירה זו. והוא כאן מסביר, אנחנו לא מכירים עוד אדם בהיסטוריה, שעבר מכיתוב לכיתוב, מאפס מוחלט לפירר. והוא ממשיך עוד הרבה דברים. המשרה הפוליטית הראשונה ששימש בה מאודו הייתה משרת קאנצלר של הרייך. רבותיי, כל אישיות פוליטית תקראו עכשיו, הוא מתחיל חבר עירייה, סגן ראש עיר, ראש עיר, עוזר פרלמנטרי, ככה מתקדם, מתקדם, צעד, צעד. אין מצב שאדם פתאום נהיה ראש ממשלה. המינוי הראשון, המשכורת הראשונה בחיים שלו, היה קאנצלר, ראש ממשלת גרמניה. איפה נשמע כדבר הזה? ומנקודה מקצועית, הוא היה קאנצלר מאוד מוזר. לא היו בכלל ישיבות ממשלה מסודרות, פתאום באה לו, הייתה ישיבה, לא באה לו, אין. ומשנת 1938 לא הייתה אף ישיבת ממשלה עד 45. מלחמות, קטסטרופות, כל העולם זז, והוא מגיע למשרד בסביבות 12 או 2. יושב שעה שתיים הולך, מי ניהל את הכל?
לא איש מטה, לא כלום. כמו כל ההתנהגות היא מאוד מאוד מוזרה. לא היו לו אף פעם חברים, לא הייתה לו אף פעם אישה, לא היו ילדים. בכלל משהו מוזר בכל מימד שהוא. והוא משווה אותו, בוא נגיד, לשליטים, דיקטטורים אחרים, סטלין, מאו, נפוליאון, בכלל לא דומה. והיו אנשים רגילים, עם אישה, עם משפחה, עם חברים, כלום. וזה דבר מאוד מאוד מוזר. הוא נותן עוד הרבה הרבה דברים, שכל אחד מהם מוסיף עוד ועוד לסימני שאלה. סימני שאלה. אז איך בן אדם הזה קם? איך? אף אחד לא יכול להבין את זה. קם ושולט בכל העולם. ואם הזמן היה מספיק לי, הייתי מראה לכם שגם בהתקדמות הפוליטית, לפני שהוא נבחר ב-33, המפלגה שלו כמעט נעלמה. כמעט הגיעה לאפס, ופתאום היא זינקה. אף אחד, ויש הרבה ביוגרפיות, תראו רק ספר כזה, 1000 עמוד, גם פרופסור גדול, איין קרשו, כתב רק זה ביוגרפיה על היטלר. והרבה ספרים יש, אני לא הבאתי הרבה. ואף אחד לא יכול לתת הסבר איך הדברים בכלל התרחשו. יש ספר מעניין שנקרא שיחות עם היטלר. הספר הזה כתב בן אדם בשם הרמן ראושינג, גרמני, שהיה חבר של היטלר בתחילת דרכו, חבר המפלגה הנאצית, ולאחר מכן הוא פרש, והוא ברח מגרמניה, כדי שלא יחסלו אותו, הוא ברח לאנגליה, לשם הנאצים לא הגיע. הספר שלו פורסם בשנת 1940, והוא תורגם לעברית ופורסם בישראל בשנת 1941, כלומר לפני שנודע את כל הדברים. אגב, מאז הוא לא יצא פעם שנייה, אין להשיג את הספר. אין להשיג אותו. בחנויות של ספרים משומשים זה עולה הון תועפות. מאז זה לא הודפס פעם שנייה. ספר מאוד מעניין. הוא נהיה מתנגד חריף מאוד של היטלר, והוא כותב כל מיני דברים קשים. אנחנו ניגע בחלק מהם. אגב, בספרים של היסטוריונים רשמיים אחרים, אין את ההיבט הזה. לכן אמרתי שעכשיו נרגיש זווית ראייה חדשה. מכיוון שזאת גישה שהם לא אוהבים אותה בהיסטוריה של הממסד. ותבינו תקב למה. הוא כותב, כחבר קרוב, כאדם שבדק את העובדות, שהיטלר התעסק הרבה בכשפים. בכשפים. עם מגידי עתידות וכל מיני צורות, אם אתם יודעים, של מיסטיקה. לזה קוראים מגיה שחורה. יש דבר שנקרא מגיה שחורה, אלה כוחות טומאה מאוד מאוד חריפים, מאוד מאוד חזקים. הוא התעסק עם הדברים האלה. ראושינג כותב, אני אקריא לכם, יום אחד בשעה שנדמה כי רוח של גילוי לב נחה על היטלר, פנתה אליו אישה נבונה מחוג מכריו, בלשון הזרה, מנהיג שלי, אל נא תיתן ידך למגיה השחורה, עוד היום פתוחות השתיים לפניך, הלבנה והשחורה. אבל אם תבחר פעם אחת במגיה השחורה, היא לא תסיר לעולם את ידה מעל גורלך. אל נא תבחר בניצחונות המהירים והקלים. לפניך פתוח השלטון על מלכות הרוחות הטהורים. אל נא תיתן ליצורים הכפותים לאדמה להסיר אותך מדרכך הנכונה. הם יגזלו את כוח היצירה ממך. ישימו אותו לאל.
אותה אישה נבונה בי על פי דרכה את הדברים שהרגיש כל איש שבא במגע עם היטלר. היטלר הסגיר עצמו בידי כוחות אשר סחפו אותו אימם. כוחות של אלימות, אפלה הרסדית, ועודו סבור כי חופש הבחירה בידו, כבר כפות היה מכבר לשלטונו של כישוף, שאפשר לתארו בפועל ממש, ולא כדרך משל כמגיה סטנית. במקום שנזכה לראות אדם העולה ונעשה בהיר וחופשי יותר, ראינו יצור שרוח תזזית נכנסה בו, והיא משתלטת עליו יותר ויותר. משועבד יותר, נטול אונים יותר, נופל כשלל לכוחות חשוכים המשתלטים עליו ואינם מרפים ממנו עוד. האמנם הייתה הברירה בידו של היטלר ללכת בדרך אחרת? רבים מאיתנו שהכירו האמינו בכך. רבים קיוו עוד לתמורה, אף בשעה שהדבר הזה כבר היה מוכן. ציטטתי לכם קטע שלם מדבריו של ראושינג, שהכיר אותו, שחי אותו. אני לא יודע אם מישהו מכם ראה פעם, היום אפשר לראות את הכל. את היטלר נועם, לפני מאות אלפים איש. הנאום שלו דומה יותר לנביחה, מאשר לדיבור. ואני יודע ומבין נאומים גם בגרמנית. לנביחה. אם אתם תסתכלו בהמונים, באנשים, אתם נראו ציבור מאופנת. מאופנת. אנשים עומדים כמו מאופנתים, שעות. ואם תתבונו טוב עליו, תראו גם כן תופעה מאוד מאוד מוזרה. הוא כמו אדם שנשלט, לא אדם ששולט, אלא אדם שנשלט. זה כל אחד יכול לראות. עד היום יש את הסרטים, את הסרטות, מתוך הנאומים שלו. והוא כותב ראושינג, היטלר אינו דיקטטור. הוא מסר עצמו בידי כוחות אשר מאחוריו המניעים אותו, לפעמים גם בניגוד להכרתו. התיאור הזה הוא מכונה ברמה פסיכולוגית, פסיכיאטרית, נכפה. יש מצב שאדם נכפה. נכפה על ידי גורם זר, מבחינה נפשית פנימית. הכוח הזה יכול להיות חיצוני ויכול להיות פנימי. אולי שמעתם פעם את הביטויים דיבוק, מציאות שנכנסת נשמה של בן אדם אחד לתוך אדם אחר. קודם. אבל יש דברים בעוצמות שונות, כמו כל דבר. כמו במחלת גוף, שאנחנו יודעים שנכנס איזה חדק, איזה וירוס, ושוב, יש חלש, יש חזק, אותו דבר גם ברמה הרוחנית. זה יכול להיות רוח, זה יכול להיות שד, זה יכול להיות דיבוק, רוח שהיה בן אדם בעבר איזה רשע גדול, וכיוצא בדבר. גם האנשים בסביבה שלו, הם הרגישו שהוא לא בן אדם רגיל. הם הרגישו את זה. לכן נתתי לכם את התיאור שמתחילת דרכו פתאום מתחילים לכנות פירר. קיסר כבר לא היה, אבל זה הרבה יותר. אחד הדברים מפליאים, רבותיי. לא הייתה מדינה בהיסטוריה האנושית שרמת התרבות, מה אני קורא תרבות? עיתונות, תיאטרון, שירה, כל מה שאתם רוצים. שרמת המדע, מה זה מדע? פיזיקה, מתמטיקה, ביולוגיה, הכל, הייתה ברמה כל כך גבוהה, כמו גרמניה במלחמת העולם הראשונה לשנייה. באותה תקופה שהיטלר עולה לשלטון, שהיטלר שולט. זאת לא מדינה באפריקה או בעולם השלישי או באיזה מקום נידח. זו אותה מדינה. זו אותה מדינה. ואותם אנשים לוקחים כראש ממשלה אדם חסר השכלה לחלוטין. לא הייתה מציאות כזאת בעולם, ודאי לא בגרמניה.
מקום רווי דוקטורים ופרופסורים. איך זה? ואותם חוגים של אינטליגנציה כבר היו מעריצים עיוורים שלו. איך זה? ב' ממתי שהוא עלה לשלטון לא היו בחירות? משנת 33 עד 45, 12 שנה שהוא בשלטון, אין פעם אחת בחירות. איך הוא שלט? משאלי עם. הוא זכה לאהדה יותר גדולה מאשר המפלגה הנאצית. כל מה שהוא רצה הוא העמיד למשאליו והוא זכה. כלומר, האנשים נהו אחריו בצורה עיוורת. איך זה? במדינה כל כך תרבותית, לא דאגים שיהיו בחירות? איך זה? כל החבורה שלו, גבלס, הימלר ועוד שמות אולי שאתם מכירים או לא מכירים, גם הם היו אספסוף כולם. כל ראשי הגסטאפו, האסס, אנשים בורים חסרי השכלה, שהוא הכיר אותם אי שם במרתפי בירה שהוא היה. הוא מעולם לא יושב עם אנשים ודיבר. מעולם. הוא חיפש לו כמה נהגים, כמה, לא יודע מה, שהוא ישב ונעם לפניהם ככה בכל מיני פורומים, אבל מעולם לא. איך זה עבד? איך זה עבד? ניהל צבא עצום, בלי כל הכשרה מקצועית. והוא כפה את דעתו על הגנרלים, אנשים עם הרבה השכלה צבאית, עם הרבה ניסיון, והם נאלצו לשמוע לו. איך זה כל זה קורה? ואני יכול להציב לכם כאן שאלות רבות. מיד אחרי שהוא עלה לשלטון, הוא החליט לבצע מתות חסד של גרמנים. גרמנים קצת חלשים, קצת חולים, קצת משוגעים, בעברית לא פרודוקטיביים. והרופאים שיתפו איתם פעולה, נתנו להם זריקה למות וזהו. נקרא מתות חסד. אחר כך זה נודע והכנסייה יצאה נגדו, והיו צריכים להפסיק את זה, אבל 70,000 איש הוא הרג, גרמנים טהורים, לא יהודים. דברים שבכלל לא היו באף מקום. ואני יכול לנקוט לכם עוד דברים רבים רבים מאוד. הוא ממשיך וכותב. ראושינג. סביר להניח כי הסביבה ראתה בו אדם הניחן בכוחות מאגיים וכוחות על-טבעיים מסוימים. בנוסף לתכונותיו האנושיות, מה שהפך אותו ביניהם למנהיג דגול ובעל חזון, שעשוי להביא לעם הגרמני עתיד חדש מול המצב הקשה שבו הייתה נתונה גרמניה באותה תקופה. המדיומים, אתם מכירים אולי את המילה מדיום, זה אדם שמתווך בין כוחות רוחניים מסוימים לבין בני אדם רגילים. המדיום אנשים רגילים שאינם מסתיים שום דבר. פתאום הם מקבלים סגולות המעלות אותם בהרבה מעל ההמון הפשוט. סגולות האלו אינם נובעות כלל מתוך אישיותו של המדיום. הן נמסרות לו מבחוץ כפויות על המדיום, בדרך זו ממש נכנס בו אילטלר כוחות, אין לה כחישם. כוחות דמיוניים עושים את האנשים כמכשירים בידיו. עמוד 223 בספר של ראושינג. פעמים רבות הייתה לי ההזדמנות לבחון את התרשמותי אני, ועליי להודות, כי בחברתו הייתי נתון לעתים קרובות לידי קסם, שרק אחרי כן יכלתי להתנער ממנו מן ההיפנוזה הזאת. אני אומר, כי ישבתי על אדון, הרגשתי שאני כאילו, לכן ציינתי את כל מה שאמרתי. ולא שהוא היה איזה גאון, עילוי, מוזיקאי, אדם כזה נחמד, תמיד יש אנשים נחמדים שטוב לשבת, אבל לא. יבש כמו קרש. כלום.
אכן איש נפלא הנהו, ככה נרגשתי פתאום. אין כל מקום לזלזל בו או לדבר עליו בלגלוג, הרי הוא בפשטות מחשף גדול. פשוטו כמשמעו, כל כך הרחקנו לסגת לאחור למצב הפרעות, עד כי המחשף היה למלך בתוכנו. ולא כותב את זה איזה מסתיקן, איזה אדם מדת מסוימת, מכת מסוימת. רב סינג היה רחוק מכל זה. סבסטיאן הפנר, שציינתי אותו, כותב כאן בספר שלו, בעמוד 20. ידוע שיכולתו של היטלר להפוך אספות של בני אדם שונים, וככל שהוא אספות גדולות ומעורבות יותר, מוטב להמון הומוגני שהיה כחומר ביד היוצר, להשרות עליו תחילה מעין טרנס. לא מוצאים את זה אצל שום נועם, מנועמים מעולים. כן, קהל שלא מכיר אותו, לא כלום, פתאום הם באים, הוא מתחיל לדבר ומרגישים שהם, אם אתם מבינים מה זה טרנס. לא חוויה רציונלית פשוטה. ואחר כך להביאו למשהו קולקטיבי. יכולת זו לא הייתה מבוססת בעצם על אומנות דיבור. אתם יודעים מה זה אורטור? יש אדם שהוא מדבר, זהו. אני הכרתי נועמים שממש יכלת לשבת להם שעתיים ושלוש והם היו מדהימים. לא. שהרי נאומיו של היטלר החלו לאט למקוטעין. היו לקויים בהיעדר מבנה הגיוני. ולפעמים כמעט שלא היה בהם תוכן ברור. וכמו שאמרתי לכם, אתם יכולים לעלות לאתרים באינטרנט ולראות את הדברים. לראות את הנועם, וזה דומה יותר לנביחות. וגם ברמה של התוכן, אין כלום. מלבד אלו שמו בקול גרוני, צרוד, ניחר, הייתה זו יכולת היפנוטית. כמו שכותב ראושיג, הנה כותב סבסטיאן הפנר, שגם הוא היסטוריון גרמני שברח במלחמה מגרמניה לאנגליה, מפחד, מהיטלר. היכולת של כוח רצון מרוכז להשתלט תמיד על תת הכרה קולקטיבית כל אימת שנצבה לפניו פעולה היפנוטית זו. על ההמונים הייתה נשקו הפוליטי הראשון במעלה של היטלר. וזמן רב הייתה נשקו היחיד. הראה לנו אדם חסר השכלה לחלוטין, מידע כוח רטורי, מצליח לרכז מיליונים שעומדים ככה בנאומים שלו, להצביע בשבילו במשאלי עם, והיו הרבה כאלה, מסכימים לסבול, לסבול. למה? דעו לכם רבותיי, כל אותם שנים שהיה בגרמניה, העם הגרמני סבל נורא. במה? מחוסר אוכל, מחוסר בגדים, מהרוגים ופצועים בצבא. הוא הבטיח שבעתיד יהיה טוב. כי כשהוא ישתלט על כל העולם, הוא ידאג שלכל אדם, לכל פועל תהיה מכונית, וכמובן. אתם שמעתם ודאי, אולי אחדים שנשו לאושוויץ ראו, שהגרמנים יימח שמם מהאנשים לפני ששרפו אותם, הורידו את הבגדים. מה הם עשו עם הבגדים האלה? שלחו אותם לחלוקה לגרמניה, רבותיי. כי בגרמניה לא היו בגדים. האנשים הלכו את הבגדים המשומשים האלה, המרופטים של אותם אנשים. תבינו מה היה מצב בגרמניה. למה היום הוא יכול לסבול? ללחם נגד כל העולם. כשהם לא רואים שום תשואה ושום תמורה. לאף אחד אין תשובה. הפרופסור איוון קרשאו, שכתב את הביוגרפיה הגדולה הזאת על היטלר, כותב ככה:
לאחר שנה או שנתיים הראשונות לרוע דנותו, והוא עלה לשלטון כידוע לכם 1933, נטה יותר ויותר לאורח חיים שהזכיר את מנהגיו של צעיר בטלן מלינץ' במווינה. כך סיפר בעדותו אחרי המלחמה אחד מעוזריו לשעבר. היטלר היה מופיע בדרך כלל זמן קצר לפני ארוחת צהריים, אתם שומעים? תראו לראות אפילו ראש ממשלה של מדינה קטנטונת כמו ישראל, כמה קשה הוא עובד. הוא עובד באמת קשה. לא. הוא סטודנט חופשי, מגיע למשרד קצת לפני ארוחת צהריים, קורא בחיפזון כיתה עיתונות שהכין לו דיטריך, קצין העיתונות, אחרי זה מיד נכנס לארוחת צהריים, כשהוא היה באיזה עיר, אוברזלצבורג, המצב היה גרוע יותר, שם לא יוצא מחדרו לפני שתיים אחרי צהריים. ולא שהוא עובד בחדרו, שאין, מי יודע מה עושה שם. ואז היה הולך לכל צהריים, את רוב השעות אחרי צהריים היה מבלה בטיולים ברגל. בכלל לא עובד עבד אדם. האימפריה הכי גדולה, המדינה הכי חזקה, מלחמות, כלום. Take it easy. ומיד אחרי ארוחה היו סרטים, יושב רואה סינמה בלש. הוא שנה לקרוא מסמכים. לפעמים הייתי מצליח לחלץ ממנו החלטות אפילו חשובים. מבלי שביקש לראות את התיקים הנוגעים בדבר, הייתה לו דעה שעניינים רבים מסתדרים מעצמם. מובן מאליו שהמדינה לא התנהלה בצורה רציונלית. יש לכם עוד עדות של העוזר האישי שלו, שבכלל הבן אדם לא בעניינים, מה שנקרא. נו, אז מי ניהל את הכל? איך הכל מתנהל? אתם מבינים שיש כאן איזשהו כוח מיסטי. ציינתי לכם שבדרך כלל ההיסטוריונים לא אוהבים להיכנס לנישה הזאת. אבל זוהי עובדה. ואנחנו רגע לאותו ידיד שלו ראושינג, שיחות עם היטלר. יש להיטלר מצבים הקרובים לשיגעון הרדיפה לכפילות הרוח. כפילות זה סכיזופרניה. נדודי השינה הם יותר מתוצאה של מאמץ עצבים. לעתים קרובות הוא מקיץ בלילה ומשוטט חסר מנוחה הנה ונה. פתאום הוא זקוק לאור בכל מקום. ובכן האדם היה מופרע לחלוטין מבחינה פסיכוטית. אדם אחד שהיה במגע קרוב ביותר אליו יום יום מסר לי את התיאור הזה, תקשיבו טוב. היטלר מתעורר פתאום בלילות מתוך צעקות אבית. הוא קורא לעזרה. הוא יושב בקצה מיטתו כבלתי מסוגל לזוז. הוא רועד מפחד, מרעיד את כל המיטה תחתיו. הוא מוציא מפיו בצריחה משפטים מבולבלים בלתי מובנים. הוא נושם חטופות דומה שהולך ונקנק. לכן התקף פסיכוטי. מוסר הידיעות האלה תיאר לי מחזה משונה אחד לפרטיו. לא הייתי מאמין לסיפור, כותב ראושינג, לולי בא ממקור זה. המחבר לא מציין את שם האיש, כי היו הורגים אותו. עם זה שסיפר לו, היו יודעים איזה אנשים הורגים אותו משם. כי את הספר הזה פרסמו עוד בחיים של היטלר, אמרתי לך, בשנת 40. כשהוא ברח לאנגליה בית אדם. וככה הוא כותב, תקשיבו. היטלר היה מתנודד בחדרו, מסתכל במבט פראי סביבו. הוא היה כאן. גנח, שפתיו היו כחולות, הזרה נגרמה על פניו. פתאום התחיל להפליט מפיו מספרים, מילים מוזרות, משפטים מקוטעים חסרי, מורה אחז את האיש למשמע אוזניו, הוא השתמש בצירופי מילים מקושרים בצורה משונה, בלתי גרמניים בהחלט. אחר כך עמד דומם לגמרי, רק שפתיו נעו. נעשה לו מסאז', הוצע לו לשתות דבר מה. שם בפינה, מי זה?
הוא רקע ברגליו, צעק כדרכו. נראו לו כי אין בחדר שום דבר יוצא, מגדר הרגיל. כן, הוא ממשיך ומתאר, ויש לנו הרבה תיאורים נוספים אצל אנשים. היטלר רצה לבנות דת חדשה. הוא יהיה האלוהים. הוא האמין בזה שהוא אלוהים בעצמו. וכמובן, מה שנקרא אלזר, סמך א', זה התרחה. וכמה פעמים הוא תדער את הכוח הזה שנכנס בו, הוא אומר, אם אתה יודע את מי אני רואה, את מי אני מרגיש, הוא רע, הוא אכזר, שאין שני לו. כל הרמזים, כל ההתנהגות משקפת את המציאות שנכנס בו עשית רחרה בעצמו. כלומר, הצבנו קושייה בתחילת הדרך. איך אדם חסר השכלה, חסר ידע, חסר נורמטיביות, מסוגל לפעול בצורה כל כך משונה? הנה לנו התשובה. הוא מהווה סך הכל נסע בקרבו של כוח רוחני נגטיב, שלילי, רע, סתרה אחרי שנכנס בו. הוא מוביל אותו, הוא דוחף אותו בצורה מאוד קשה, בצורה מאוד נועזת. הוא לא שולט על עצמו בשום צורה. הכל נדחף. אנחנו רואים תופעות מאוד קשות. בסוף המלחמה, שנה וחצי לפני סוף המלחמה, כל הגנרלים רבותיי דרשו לעצור את המלחמה, ראו את העסק יעבוד. רק הוא דחף. עד סוף המלחמה, הדבר היחיד שמדליק אותם את הנאצים זה להרוג יהודים. יש לנו עד היום מברקים של גנרלים שטובעים דלק בשביל הטנקים והם מקבלים תשובה, אין דלק. אבל הרכבות שהובילו את היהודים לאושוויץ היה דלק. היה דלק, איך? כלומר, המטרה היחידה שאמרה בראש סולם העדיפות במשטר הנאצי הייתה הרג של היהודים. כל השאר לא תפס מקום. כל השאר לא תפס מקום. רק הרג ושנאה. דם ודמעות של כולם. ואמרו לו, תשמע, גרמניה נהרסת. אומר, לא אכפת לי. בשנה האחרונה של המלחמה 44-45 בנות הברית ובעירות אנגליה הפציצו את גרמניה כל הזמן ומחקו בית אחרי בית, רחוב אחרי רחוב, בערים אזרחיות. עיר אחת ברמן נמחקה לגמרי. וטל צעקתם להיטלר, תעשה הפסקת אש, לא בא בחשבון. שתשרף כל גרמניה, לא מעניין אותי. אלה דברים ידועים, איך זה? איך יכולה להיות מציאות כזאת? כשהיטלר מחליט לצאת נגד רוסיה, כל הגנרלים אמרו פה אחד צריכים לדחות את זה בתשעה חודשים. אנחנו עכשיו באמצע מלחמה קשה בצפון אפריקה, בקווקז, עם אנגליה. בוא נגמור אחד אחד. ואם באמת הוא היה שומע בקולם, סביר שהוא מנצח. לא. הוא כופה את דעתו. וכאן מגיע דבר מאוד מאוד מעניין. שלדעתי לא הקדישו לו את תשומת הלב המתאימה. כל המקומות שהיטלר ניצח וכבש, זה היה רק מקומות שהיו יהודים שם. ואותם כמובן, כדבר ראשון, הוא הרק. באלף ואחת דרכים. מי באש, או מי במים, או מי בעיריות, או מי בגזים, ומה לא. כל המקומות שהוא ניסה לכבוש, שלא היו יהודים, הוא נכשל. הוא נכשל. כי היה כאן מאבק של עשית רעך. וזה למעשה שרו של עמלק. אתם זוכרים, הוא בא לריב עם יעקב.
ויאבק כי איש עמו עד הבוקר. מי זה? תראו ברש"י במקום. נכון? צרו של עשיו. כן, כאן יש לנו מאבק רוחני. היטלר הוא סך הכל מדיום. מדיום. מדיום פירושו כאילו. בשפה העסקית יש מושג שקוראים לו איש של קש, אם אתם יודעים. זה כאילו אדם קונה, כאילו מוכר. אבל זה לא. ככה גם כאן. הוא מגיל צעיר. כנראה שהוא מזרע היהודים. אבא שלו היה בן לא חוקי של משרתת שעבדה אצל יהודי. יהודי מתבולל, יהודי משכיל. ומגיל קטן הוא כבר התגלגל. התגלגל ברחובות כמו שראינו. ודבר אחד היה לו, ואת זה הוא כתב בספר שלו מיין קאמפף. שאותו הוא כתב בבית הסוהר. הדבר הזה שהוא שונא יהודים. וצריכים, הוא לא כתב להרוג, שלא תהיה טעות. הוא כתב צריכים לסלק אותם. איך הוא אף פעם לא אמר? לסלק אותם. ובהתחלה היו כל מיני פתרונות של הגליה וכדומה שלא ניכנס אליהם עכשיו. אבל מה היה בסופו של דבר כולנו יודעים. איך הדבר היה? בוצעה עבודה שהיא שייכת לתחום של המלאק, לתחום של השטן. כמו שהיה בתקופת המן להשמיד, להרוג ולאבד מנער ועד זקן, תא ונשים. וכל זה בוצע מכוחו ובהשראתו של השטן הזה. השטן הזה. אחד החוקרים הגדולים, אברהרד יקל, גם הוא פרופסור להיסטוריה שמחפש את כל הפתרונות לשאלות שאנחנו הצגנו. היטלר בכל תולדותיו, החל במיין קאמפף הראשון, כלה במיין קאמפף השני. הוא יוצא נגד היהודים בטענה שהם הקימו את הקומוניזם ואת הכפירה באלוקים. והם אלה שהרסו כרגע את רוסיה והרגו שם 30 מיליון רוסים. מי היהודים? מרקס, קרל מרקס, הוא אבי האידיאולוגיה הקומוניסטית. טרוצקי הוציא את הדברים לפועל. וכעת הם רוצים לחסל את גרמניה. באותן צורות. זה למעשה המוטו שלו. זה המוטו. אבל בדרך של הביצוע ושל ההנהגה, כמו שציינתי, אנחנו רואים התנהגות שהיא לא אנושית. הוא בנה לעצמו בית, הוא בכלל לא היה גרמני, הוא היה אוסטרי. קראו לזה קן הנשרים. קן הנשרים. הנביא אומר, שוכני בחגבי הסלע, תפסי מרום גבעה, כי תגביע כנשר, כנך משם, הורידך נאום השם. כותב הפרשן מלבים, מקומך מבוצר עם מצד חוזקו שהוא בחגבי הסלע, באמצע הר. ואם מצד רום מקומו, איך קראו למפקדה שלו, קן הנשרים? בדיוק כמו שכתוב בנביא. אתה חופשי מרום גבעה. זה הר גבוה מאוד. והייתה מעלית מלמטה בתחתית ההר שרק בודדים זכו לעלות למעלה.
וזה היה אמור להיות אותו משכן של אלוהים. מי שקרא פעם יודע שחירם מלך צור עשה את זה, גם עשה לו כזה רקיע וטען שהוא אלוהים. מי שזוכר, פרעה אמר לי יאורי ואני עשיתיני, כמו שכתוב בנביא יחזקאל. כלומר, היו כבר בעבר אנשים בעלי תפיסה דומה שהם אלוהים. אומר הנביא, אומר הקדוש ברוך הוא להיטלר, גם אם תגביה קיניך משם אוריתך, נאום השם. כלומר, אם נבוא לסכם את הדברים, הייתה כאן מלחמה, אותה מלחמה מלחמת העולם השנייה, אותה מלחמה של היטלר עם אח שמו, בעמי תבל האחרים, ובראש וראשונה, כוון הדבר נגד היהודים. זאת המלחמה של שני כוחות, של הכוח הטוב והכוח הרע שקיימים בעולם. כוח הטוב וכוח הרע. הכוח הרע מצא בקרבו של היטלר את המנוחה שלו, את הנשא. אני לא בא לפתור את היטלר, שלא תהיה טעות, שהוא לא היה אשם. לא. כי בדרך שאדם רוצה מוליכים אותו. שלא תהיה טעות. ומגלגל עם זכות לדזכאי. וחובה להתחייב, לכן הדגשתי לכם קודם. כשהוא היה עוד צעיר. צעיר. הוא ישב בבית הסוהר בגלל ניסיון לעשות מרידה נגד השלטון בגרמניה. שם הוא כתב שהוא רוצה לסלק את היהודים עם הצרה הכי גדולה בעולם. ואני לא רוצה להקריא לכם אפילו את כל הכינויים שהוא כותב שם על היהודים, את כל הביטויים. כלומר, מרצונו החופשי, אותו אדם מסכן, חדל אמצעים, חדל ממון, חדל השכלה, חדל דעת, יושב ופנטז איך הוא מחסל את היהודים. אז כשניתנה רשות לשטן, רבותיי, ואמרו לנו חז"ל במסכת בבא קמא, כיוון שניתנה רשות לשטן, שוב אינו מבדיל, זוכרים? בין טוב לרע. ניתנה רשות. כשניתנה רשות לשטן, ולמה היא ניתנה? מסיבה פשוטה מאוד. כתוב בתורה בפרשת גם כי תבוא וגם בחוקותיי, שאם ישראל חוטאים ומורדים בקדוש ברוך הוא, אז הם למעשה ממליכים את המלך השני. יש מושג שנקרא כיסא הכבוד, שמעתם ודאי. אבל דעו לכם רבותיי, יש גם לשני כיסא כבוד. גם לסטרא אחרא יש ממלכה. והוא נקרא בספר קהלת מלך זקן וכסיל. הסטרא אחרא. אז בשעה שישראל מקבלים מלכותו יתברך, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, אז מתקיים כי לשם המלוכה הוא מושל בגויים. אבל אם ישראל פורקים מלכותו יתברך, הם למעשה גורמים עליית הסטרא אחרא. ומי שרוצה יראה את הדברים באריכות ובברירות במשנתו של רבי משה חיים לוצאטו, זכותו יגן עלינו, הרמח"ל. וזה מופיע בקונטרס, אחרי ספר מסילת ישרים, קונטרס שנקרא דרך עץ החיים. שיש מצב של ישראל, תנו עוז לאלוקים, נותנים כוח לכוחות הטובים, ויש גם מצב הפוך, שנותנים כוח לסמך מם. נותנים כוח לצד השני. הווה אומר, הדבר תלוי בנו. ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. הדבר תלוי אך ורק בעוצמות של כלל ישראל. וכאן אנחנו עדים שלאחר תקופה ארוכה
שהתחילה בערך ב-1770, שהיא נקראת תקופת ההשכלה, של פריקת עול, של התבוללות, של התנצרות, השטן מקבל כוח. ואז הוא צריך מישהו שמוכן לחסן אותו. הוא צריך מישהו שמוכן לחסן אותו. וכשהיטלר, אותו מלך אביון, כתב ואמר שהוא מוכן להיות המוביל, הוא מוכן להיות האחסנאי שיחסן את המלך אביון, את המלך זקן וכסיל, אז זה מה שהתרחש. זה מה שהתרחש, אלה לא כוחות אנושיים. כי ברמה האנושית ראיתם, רבותיי, הייתם בצבא, מה זה ממקף? סך הכל 10 אנשים, כמה יש לו? ושם יש חוות דעת מקצועית שאין לו כוח להניג 10 אנשים. אז איך הוא הניג 100 מיליון? ולא 100 מיליון פרימיטיבים בורים באיזה אפריקה או אני יודע איפה. הוא הניג את האומה הכי חזקה, הכי משכילה, הכי מלומדת. זה לא דבר שהדעת סובלתו. אלא לכן ציטטתי לכם מקצת מן הדברים, רק מקצת. של אנשים שהיו איתו בקרבה, שהיה כאן כוח אחר לגמרי שנכנס אל תוכו. בספרות העולמית מוכר מושג מחר נשמתו לשטן. אולי נתקלתם בספרות דבר כזה. מחר נשמתו לשטן. זה מייצג מושג של אדם שמוכן להיות המוביל של השטן. יש מציאות כזאת. וכאן היא קיבלה את הביטוי, את הקשר, את ההתחברות. סוס ורוחבו. סוס ורוחבו. כמו שאנחנו רואים אצל פרעו, שאומר, מי זה אלוקים? אני לא מפחד לצאת נגדו. כל זה אנחנו קוראים בתורה באותה התמודדות שמשה בא לפרעה וכל המכות עד שפרעה טובע. כי פרעה אמר, אני אלוהים, לי אורי ואני עשיתיני. היטלר חי באותה הרגשה, פועל באותה הרגשה, אבל אנחנו רואים גם את התוצאה. עומדים מיליונים, עומדים מאות אלפים מופנטים. הוא שולח מיליונים להילחם. והם נלחמים, בעד מה? בעד האלוהים הזה. הם לא יודעים למה, ולא יודעים בשביל מה. ויודעים שהעסק אבוד. יש לנו עדויות, יש לנו מכתבים של החיילים והמפקדים והגנרלים. וכל גנרל שלא מילא בדיוק את ההוראה, לא היה חופש דיבור בכלל. תוך 10 דקות הוא לא גנרל, לך מכאן. לא, לא צריך ועדה, לא ועדת חקירה, מעכשיו לעכשיו. יאללה, קח את המזוודה, קח את המדים, לך, מעכשיו אתה גנרל, קדימה. אין דבר כזה בעולם ולא היה. ניסו להרוג אותו. יותר מ-15 פעם ניסו להתנקש בו, מי הגנרלים הכי קרובים. שמו לו פצצות. הם ראו שהוא מחסל את גרמניה. היו לו ניסים אותות ומופתים, הוא ניצל מכל ההתנגשויות, רבותיי. וכמובן שכל אלה שניסו לחסל אותו, מיד הוצאו להורג כולם, בלי סנטימנטים. איך זה? איך? כי זה השטן בהתגלמותו. הוא שנכנס בו. אלה נורמות אנושיות והגיוניות. תופעה חד פעמית בתולדות ההיסטוריה הקדושית. ולמה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה? כי זה שאנחנו נראה שזה יד השם.
עד היום אין הסבר איך הוא הרג את, כמו שאמרתי לכם, 70,000 איש במתת חסד. אני מסביר את זה. היהודים שאוימו על ידו לא פעם ולא פעמיים, חשבו שאולי זה ככה סתם איומים. אני אראה לכם מאמר מערכת של עיתון הארץ, מהיום שהיטלר עלה לשלטון, כאן בישראל. והם כותבים ככה, תעזוב, כל מה שהוא כתב במיינקאמפ, כל מה שהוא נאם נגד היהודים, זה רק היה כדי לקבל קולות של המונים. אבל מעכשיו שהוא נהיה קנצלר, הוא ישתנה לגמרי, הוא יהיה איש טוב, הוא ישכח מכל השנאה ליהודים, סך הכל כל הכלכלה של גרמניה והמדע הגיוס על היהודים. זה כתב העיתון לאנשים חושבים. מי שרוצה לראות את העיתון בספרי הלאומית של האוניברסיטה, אני ראיתי, יש לי את זה. יש לי. כי ככה אמר ההיגיון. כמה השכל. יותר נכון האינטרס, דעו לכם רבותיי. אם היטלר לא היה מגרש את המדענים, את הפיזיקאים והמתמטיקאים היהודים, חצי שנה אחרי שהוא עלה לשלטון, הייתה לו פצצת אטום. איינשטיין היה בגרמניה בשלבים הסופיים של בניית פצצת אטום. מה שהיטלר גירש אותם מגרמניה, זה מנע ממנו את הפצצת אטום. ולכן האינטרס הגרמני דווקא היה אומר שישארו. אבל זה לא היה. כי לא פרקה, לא היגיון, לא דעת ולתבונה. אולי היה לו את הדברים האלה. לא היה לו. לכן כמו שבכל הדברים העיתון של האנשים חושבים טועה, גם כאן הוא טעה. כי זה לא היה בתחום הדעת והתבונה, אלא גזרה אם מלפני יקבלוה. נתן כאן גזרה משמיים. שהרע שקיבל את העוצמה, ימצא לעצמו שליח, מושתל מה שנקרא. זה מה שמתארים כל אותם אנשים קרובים, וזה מה שיוכל לראות כל אחד מכם, אם הוא יצפה בו עכשיו כשהוא נועם לפני 200-300 אלף איש, 200-300 אלף אנשים עם מדים, צבא לפני שיוצאים לקרב, אתה רואה תורים, תורים ארוכים מספור. אתה רואה צבא אדיר שצועד וכולם עומדים ככה מאופנתים. מהפירר. בדברים חסרי טעם והיגיון. חסרי רטוריקה ושפה. כי מה זה? זה הכוח של הטומאה. כוח של הסתרה. לכן רבותיי, ניתן עוד להאריך בדברים האלה הרבה. אני הבאתי איתי הרבה ספרים, אבל מאחר וביקשו שאני אתן גם מקום לשאלות ותשובות, אז נעצור בנקודה הזאת. נסכם רק זאת. אנחנו אומרים בהלל את הפרק מתהילים. מאת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. ואני אומר שאפשר לקרוא משוואה גם משמאל לימין. היא נפלט בעינינו. כי מעט השם הייתה זאת. הקדוש ברוך הוא סידר זאת שכל אחד יבין שזה לא תבונת אנוש ולא מעשה אנוש, זה גולם חסר דעת ותבונה ששימש כלי בידי השטן לעשות את המעשה הרע והנורא ביותר בהיסטוריה. האם אנחנו בדרך לשואה נוספת? תראו רבותיי, יש לי עיתון עם כותרת ראשית משנת 91, לפני 26 שנה. שעמד זקן הדור, נפשך זיכרונו לברכה, שהיה כבר ישיש יותר מגיל 90, והכותרת בעיתון יתד נאמן הייתה, הרב שך אמר צפויה שואה נוספת. והוא אמר ככה רבותיי,
150 שנה אמרו כל הרבנים באירופה, רבותיי תיזהרו, תהיה שואה. צחקתם, לעגתם, המשכתם בדרכים הנלוזות שלכם, אבל זה היה. גם עכשיו, יש התבוללות בכל העולם נוראה. אני לא יודע אם אתם מועדים לזה. יש ארצות כמו צ'ילי, 90% התבוללות. יש ארצות בארגנטינה שכבר אין מילה כזאת התבוללות. היא לא קיימת. כי אין בית אשר אין שם מת. אין משפחה שאין בגויים. ארצות הברית זה עבר את ה-50% התבוללות. יש ערים כמו דנבר שזה 70%. אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא ישתוק על זה? ככה שאל הרב שך. אני לא יכול להגיד לכם מתי, לא. אתם יושבים על פצצה מתקתקת, אלה המילים שלו. כשמגיע חבלן משטרתי לאיזה תיק מתקתק, לאיזה חפץ חשוד מה שנקרא, הוא יודע שיש פצצה, הוא רואה את החוטים. מתי תתפצץ? אולי עוד דקה על הפרצוף שלו, זה מקצוע מאוד מסוכן. שומעים את הטיק-טיק, את השעון בפנים, ובדרך כלל הוא מצליח לפרק את זה לפני כן, אבל לא יודעים, ככה גם אמר הרב שך. אם תימשך המגמה הזאת, אמרו חז"ל, כל האומר הקדוש ברוך הוא וותרן יוותרו חייו, אלא מעריך אפו וגבי דילה. הוא ערך אפיים ורב חסד ואמת. פירושו מחכה הרבה הרבה זמן כדי שלאנשים תהיה אפשרות לחזור בתשובה. אבל אם זה לא קורה, המרעום יפעל יום אחד. ותדעו לכם, גם לפני השואה אף אחד לא חשב שזה אפשרי, שלא תהיה לכם טעות. לפני מלחמת העולם לא הייתה אנטישמיות בגרמניה. לא הייתה. יש לי כאן כל הספרים של ההיסטוריונים. בסוף המאה ה-19 הייתה אנטישמיות, אבל במאה ה-20 לא הייתה. והשואה קרתה. למה אני אומר זאת? כדי שנבין שזה יכול לקרות בכל מקום. בצרפת ובארצות הברית, בכל מקום זה יכול להיות. הכל בידי השם. לכן נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד השם. אבל עכשיו אמרו אחרית הימים, לא? תקחי נייר בבקשה. כיצד ניתן למנוע ולנצל משואה או דבר אחר בעתיד? התשובה היא זאת. אנחנו מקובלים, רבותיי. דור אחרי דור. מאנשים גדולים מאוד. לפני שיבוא המשיח תהיה מלחמה גדולה מאוד. קוראים לזה מלחמת גוג ומגוג. אבל לא כמו במלחמות הקודמות שאמרתי, ניתנה רשות למשחית, אינו מבדיל בין טוב ורע. בן אדם שהוא מקבל על עצמו מלכות שמיים. אני לא אומר בן אדם שהם כל המצוות, אין צדיקה שזה לכתה. אבל הוא ברמה הכללית מקבל על מלכות שמיים, ורוצה לעבוד את השם, לא יקרה לו כלום. ככה אנחנו מקובלים איש מאיש מדורות קודמים, מאנשים מאוד גדולים. ועל זה נאמר בפסוק, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ולכן הדרך להנצל מהשואה, לדבוק בבורא יתברך ושום דבר לא יקרה לאף אחד. הקדוש ברוך הוא מצפה, שואלים מה הקדוש ברוך הוא מצפה. הקדוש ברוך הוא מצפה מכל יהודי שהגיע לנצח נצחים לעולם הבא, וכל סוד ירידת הנשמה כאן לגוף לעולם הזה, שיהיה אדם כמו שיבר בתחילת ספר מסילת ישרים, לתענוג הגדול והנצחי שהוא הישארות הנפש. הישארות הנפש. כי זה הטוב. זה אומר משה רבנו, ספר דברים. אני נותן לפניך היום את הטוב ואת הרע, את החיים ואת המוות, ובחרת בחיים למען תחיה. כמו שכל אחד מאיתנו רוצה שהילדים שלו יהיו הכי טובים. נכון? כל אחד.
הכי מחונכים, הכי בריאים, הכי חכמים, הכי מצליחים. ולא כולנו, רבותיי, בנים. כתוב, בנים אתם לשם אלוקיכם. לכן ודאי ודאי שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מאיתנו את כל הכוחות, וזה אפשרי. הישיבה שלנו בירושלים, ישיבת אשרי האיש, כל תלמידי הישיבה הם רק, אני לא מקבל אחרים. אנשים שלא ידעו מה זה יום כיפור אפילו. לא תפילים ולא ציצית ולא פסח. ועכשיו ברוך השם עובדים את השם משמחה, אין לו חופש, לא בין הזמנים, לא חול המועד. יושבים בבוקר, קמים ללמוד. יושבים בחול המועד ללמוד. מתוך אהבה, גילו את האלוקים, גילו את התורה, גילו את המת. וזה כל אחד בכל מקום באשר הוא. אומר הנביא יחזקאל, ועד יום מותו יחכה לו. אתם זוכרים, אומרים בתפילות של ראש השנה כיפור גם. אם ישוב בתשובה מיד יקבלנו. כלומר, הקדוש ברוך הוא מחכה לכל אחד מאיתנו, שלא תהיה טעות. כל אחד, לכן גם הצדיק הגדול ביותר אומר, אחזירנו בתשובה שלמה לפניך. והקדוש ברוך הוא מושיט לכל אחד יד, ולא זו בלבד אלא עוזר לו. הבא לתאר מסייעים אותו. כן, ציינתי כבר, כיוון שיש כלל, אמרו חז"ל, מסכת בבא קמא, כיוון שניתנה רשות לשטן שוב אינו מבדיל, וכתוב פסוק פרשת משפטים, כי תצא שומצא קוצאים ונחל גדיש, ודרשו חז"ל מסכת בבא קמא, שאם באה גזירה על הציבור, אין פורענות באה לציבור אלא בגלל הרשעים, ואינה מתחלת אלא מן הצדיקים, הם הראשונים. ועל זה נאמר, מפני הרע הצדיק נאסף. כי תצא אש ומצא קוצים, אבל מה הראשון? גדיש, תבואה. אמרתי רק שהקבלה בידינו, שבמלחמת גוג ומגוג העתידה, לא ייפגעו בשום אופן אותם אנשים שקיבלו מלכות שמיים. אבל כך היה בכל החורבנות, מחורבן בית ראשון ושני, חורבן ביתר ועשרת השבטים. נהרגו גם צדיקים וגם רשעים. ולא זו בלבד, אלא הצדיקים היו ראשונים שנפגעו. אני שוב, אני חוזר. אמרתי שבמלחמת גוג ומגוג, אתם הדבקים בהשם לא ייפגעו. בכל המלחמות לא היה ככה. כל דבר יש לו כללים שקיבלנו אותם מהר סיני, עד סוף ההיסטוריה מה יהיה. כן שואלים, אפשר להסביר ליהודי שיצא מהשואה וטוען, אחרי שראיתי את הזוועות, אין אלוקים. אפשר לומר, לדבר איתו בכלל, ובכן רבותיי, יש בדיקה, סקר מדעי. כתוצאה מהשואה, 8% מהאנשים חזרו בתשובה. חילונים שדווקא השואה גרמה להם. 5% עזבו את הדת, עזבו את הדת. מי שבאמת מסתכל בשואה, הוא רואה השגחה גדולה. ואני ממשפחה של ניצולי שואה. ולכן אני עד היום לומד וחוקר, וכמעט כל ספר שיוצא אני קורא וקונה. ולא אחת ולא שתיים, היום כבר כמעט לא נמצאים, כמעט אין שרידים כבר אנשים שעברו את השואה, כבר הרבה הרבה שנים. אבל בימי קדם, כשהייתי שומע מאיש דבר כזה, הייתי שואל אותו לפי תומי, תשמע נא, אולי תספר, אתה היית בשואה? מאיזה עיר? מאיזה משפחה? הוא אומר לי, פלוני, אלמוני. נו, אולי תספר לי באמת, איך שרדת? איך ניצלת? והיהודי מתחיל לספר, הייתי נער, הייתי נערה, פרצה מלחמה, ברחתי לשם, רדתי לשם, גם ההורים שלי היו ככה, והם נשארו כל הזמן דתיים וירי שמיים. ואז הבן אדם מספר לי ככה וככה, והוא עזב את הדת וזה. גומר לספר חצי שעה, שעה, שעתיים. אבל תגיד, אתה שמת לב שאלוקים עשה לך לפחות 20 ניסים? אתה שואל איפה אלוקים? הוא ליווה אותך.
כבר אמר אחד האדמו"רים שניצל בשואה בעצמו, שכל יהודי שניצל בשואה, שני מלאכים ליוו אותו. הייתה תקופה שנסעתי כל שבוע לתת הרצאות בקיבוצים. זה סיפור ארוך, כבר יותר מ-30 שנה. קיבוצי שומר צעיר. וכשאני הולך לקהל מסוים, לא משנה צבא, מדע, קיבוץ, אני צריך לדעת מה קורה שם לא פחות טוב מהם. חתמתי מנוי על ביטאון השומר הצעיר. הייתי מקבל כל שבוע הביתה עיתון הדף הירוק. הדף הירוק זה היה ביטאון שיצא כל שבוע שקיבוץ השומר הצעיר. באחד העיתונים, והוא שמור עמדי עד היום, זה היה עמוד האחרון, כתב אחד מבני קיבוץ שומר הצעיר. כל אדם שניצל בשואה ראה את אליהו הנביא. ואם תשאלו מתי אני ראיתי, אני אספר לכם. ככה הוא כותב. הייתי נער בן 14 בבודפשט. זאת בירת הונגריה. עד סוף המלחמה כמעט לא נגעו בהם. בשנה האחרונה פתאום פשטו עליהם. ותוך כמה חודשים שלחו 500,000 לאושוויץ. אם כן, לקחו את ההורים שלו והוא נשאר לבד, נער בן 14. הצליח למלט, להסתתר. בלילות הוא מספר, הוא הלך לחפש מעט אוכל, ליד פחי השפעה, ליד מסעדות, כמה קליפות, כמה פירור לחם לחיות. בבוקר הסתתר במרתפים חשוכים, בחורים ובמערות. אבל יום אחד הוא כבר לא יכל יותר. בלילה הוא לא מצא כלום, והרעב הציק לו בצורה נוראה. ואז הוא החליט לצאת ביום לחפש משהו. לפתע קפצו עליו כמה נערים מארגון החץ השחור. החץ השחור זה הנוער ההיטלריסטי, הנאצים מחשיבה. תפסו אותו! בוא יהודון, תפשת אותך, בוא איתנו. נו, מה יעשה? ואנחנו לוקחים אותך עכשיו לגשר, בודה פסט, זה שני ערים, בודה ופסט. ובאמצע עובר נהר גדול מאוד, לא כמו הנהרות של ישראל, גדול, ענק. זה הדנובה, יש גשר מעליו. אז כל אחד שהם תפשו, הרשעים האלה, זרקו אותו מראש הגשר למים, וכמובן, כולכם יודעים, אם נופלים ככה, הבטן נפתחת. אפשרות היחידה זה רק לקפוץ ראש למים. הם זרקו אותו ככה, בטן הייתה נפתחת וככה הוא מת. בסדר. הוא כבר ראה את המוות בעיניים, הלך כצאן לטבח יובל. פתאום, ככה הוא כותב באותו עיתון. מופיע גנרל גבוה, עם דרגות גנרל הכתף, גנרל של הגסטאפו. הוא ניגש לחבר'ה, אומר להם, מה עניין? אמרו לו, תפסנו איזה יהודון אחד, ואנחנו הולכים לדנובה לזרוק אותו מלמעלה. אמר להם, כל הכבוד. אבל אתם יודעים מה, תשאירו את העבודה הזאת בשבילי. שוחררים, יאללה, תלכו. אנחנו, גנרל אמר. טוב, הוא ממשיך ללכת עם הגנרל, והוא לא מרים את העיניים אפילו. אבל לאט לאט הוא רואה שאין צלליות על ידו. לא רק שהילדים הלכו, הרשעים האלה, הוא לא רואה גם גנרל. הוא מסתכל למין שמאל, לא רואה כלום. הוא אומר, בטח, הוא הולך מאחורה, והוא רוצה לראות שאני אתחיל להימלט, ואז הוא יצלוף בי, ירוג אותי עם כדור. לאט לאט מסביב את הראש אחורה, עם מין שמאל, אין אף אחד. קם וברח, ואתם רואים, שרדתי עד היום. אז תגידו לי אתם, הוא מסיים את המכתב שלו בעיתון, של השומר הצעיר. מי יכל להיות אותו גנרל אם לא אליהו הנביא? ומעולם לא קרה לי עוד עם אותם אנשים שבאו עם הטיעון שבגלל השואה הם עזבו את הדת שלא הבאתי אותם לרחוב ללא מוצא.
נתתי להם לדבר. ואז אמרתי לו, סיפרת א', ב', ג', י' ג', תדבב, 20 ניסים לפחות סיפרת, ואתה אומר שאין אלוקים, אז איך זה היה? נעלם דום. לא, לא הבנתי כלום מה כתוב. מה הסיבה שיהדות אירופה הגיעה בצורה אנושית? ובמרוקו, במקומות של יהודים ספרדים, פחות נפגעו. בכלל לא נפגעו, אז אני הסברתי את זה. בגלל... מה הסיבה? אני הסברתי את זה. בארצות המזרח לא הייתה מציאות שיהודים התחתן עם גויה. גם לא אחד. גם מי שלא שמר שבת, וכבר היו כאלה. לא היה. שיהודי התחתן עם ערבייה, לא היה. בארצות אירופה, היו גם היו. לא רק שהתחתנו עם גויות, התבוללו, גם התנצרו. וזה העונש, הקדוש ברוך הוא נותן רק מצבים כאלה. וזה צועק הנביא יחזקאל. והעולה על רוחכם, ככל הגויים בית ישראל, הלויות לא תהיה. כי ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחימה שפוכה אמלוך עליכם נאום השם. ואמר את זה הצדיק הגאון רבי אלחנן וסרמן לאחר ליל הבדולח. אתם יודעים ודאי כולכם על ליל הבדולח. אמר להם והוא כתב בעיתונים את הדברים לעיני כולם. הוא כתב את זה בשפה ביידיש שלא יגידו לא הבנו עברית בשפה שלהם. כי החילונים כבר לא ידעו עברית, כבר לא התפללו בסידור, לא קוראו, אבל יידיש הם ידעו. כתב להם בעיתונים שלהם. ואמר ככה. כשהנאצים עלו לשלטון, הרגשתם את היד החזקה. עכשיו שאלה לבדולח, הרגשתם את הזרוע הנטויה. אתם רוצים גם לראות את החימה השפוכה? אתם רוצים לראות? וכמובן שהם המשיכו לדהור לעבר קיר המוות. לא שלא יתרו בהם. הקדוש ברוך הוא, יש לו הוראות פתיחה באש. כולכם הייתם בצבא. הוראות פתיחה באש קודם יורים באוויר. אחרי זה בחלק גוף תחתון. ואם אותו אדם לא בולם, אין ברירה, רק חסל אותו. הקדוש ברוך הוא עמיד חכמים. בכל אירופה, שעמדו וצעקו, עמדו ובחו כמו הנביאים בימי קדם. לא שמעו להם, גם בעיצומה של השואה. אני אראה לכם. היה גטו אחד, קראו לו טרזנשטט. זה גטו שנועד לעיתונאים מכל העולם, וראו לו, מה גטו זה כלום? כזה לצוגה, בלוף אחד גדול. כאילו, אותו גטו חולק לשני חלקים. כך מצאנו, יש ספר. אחרי המלחמה מצאו באדמה בקבוק סגור עם כתב יד שכתב אחד האנשים בשם רדליך וזה הוצא בהוצאת יד ושם. והרדליך הזה מתאר חלק אחד של הגטו היה מתבוללים. חלק אחד היה ציונים. כי אויבי הציונות היו מתבוללים. המתבוללים בתוך הגטו לא רצו לעשות ברית מילה לילדים שלהם. בתוך הגטו המשיכו לדבר גרמנית ולא שום דבר אחר. המשיכו ללקק את המגף הנאצי. ואמרו את זה בטח טעות, מחר ישחררו אותנו. זה אנשים שכבר היו נוצרים. אתם יודעים, בן אדם עד 4 דורות הנאצים הלכו אחורה. והיו אנשים נוצרים, קתולים, פרוטסטנטים, לקחו אותם שם. לקחו אותם שם. בארצות המזרח לא היה דבר כזה. באה אותה חימה שפוכה. טוב, אז שנשמע בשורות טובות, ולא נדע יותר מצרות ואסונות, והשם ישלח לנו את משיחו לגאולה שלמה.